המצב, חברים, גוף רצה לנסוע, רוכב אופנוע רצה לנסוע מפה לפה, בוקר טוב, עקב הצפת מים, הוא נסע בצורה הבאה. בואו נגדיר V את המהירות שלו. הוא רצה פה לנסוע בי קמ"ש, אז כמה זמן זה היה לוקח לו? שעה. הוא נסע פה בבי קמ"ש, אז הוא עשה סך הכל בי קילומטר. פה, רק בעזרת פיתגורס, אני אוכל לדעת כמה קילומטר הוא עשה. 68 בריבוע פחות V בריבוע תחת, שורש לפי פיתגורס זה בריבוע. שווה לזה בריבוע פחות זה בריבוע, אז 68 בריבוע פחות V בריבוע. ולכן הזמן יהיה 68 בריבוע פחות V בריבוע תחת שורש חלקי V. זהו, עכשיו אני מוכן ומזומן לכתיבת משוואה של זמנים. 68 חלקי V לעומת שעה אחת ועוד 68 בריבוע פחות V בריבוע חלקי V, אבל... והוא מאחר ב-24 חלקי 60. אז אם אני אחסיר לו 24 חלקי 60, תהיה הצדקה לסימן מה? וזהו, זאת המשוואה. אם כמובן אתם רוצים שאני אפתור אותה, אני אפתור אותה. בטח מכנה משותף וכו' וכו'. כמובן שבמקרה הזה צריך להשתמש בגיאומטריה של התרגיל. עכשיו, גיאומטריה היא בסך הכל משפט פיתגורס, לא משהו מסובך מדי. אם יש שאלות, בבקשה, אם אתם רוצים שאני אפתור את המשוואה גם, בבקשה, רק בכיף תגיד. אז זה התרגיל 56, וזה עוד תרגיל. אני רוצה לפתור את המשוואה, בבקשה, בטח. יש לי ככה, 68 חלקי V שווה 1 פחות 24 חלקי 60 זה 2 חמישיות, אז זה 3 חמישיות, אז יש לי פה 68 בריבוע פחות V בריבוע תחת שורש חלקי V, וכל זה ועוד 3 חמישיות. המכנה המשותף שלנו הוא 5, וזה P. 5 את זה P, 5 את זה P, P. 5 כפול 60 זה 340, שווה ל-5 השורש, ועוד 3 V. יופי. תראי, אין לי הרבה ברירה במקרה הזה, אלא לעלות בריבוע, ובשביל לעלות בריבוע אני צריך להיות קצת יעיל ולהעביר אגף. יש לי פה 340 פחות 3V שווה ל-5 פעמים שורש של 68 פחות V בריבוע. אז המספרים קצת מפחידים אותי, אני אחלק קודם ב-5. אחלק ב-5 וכאילו אחזור בעצם אחורה. אז יהיה לי פה 68 פחות 3 חמישיות של V, מעלה את כל זה בריבוע, ואז זה יהיה שווה ל-68 בריבוע פחות. אני כמובן עושה את זה כי המספרים האלה קצת מה? גדולים, אז העדפתי קודם כל לחלק ב-5, אבל אני מעדיף לקבל בדלת האחורית את השבר מאשר מה? להעלות את ה-340 בריבוע. אוקיי, שזה די הגיוני לפי דעתי. 68 בריבוע מינוס 2 כפול 68 כפול 3 חמישיות של V ועוד 9 חלקי 25 של V בריבוע שווה ל-68 בריבוע פחות V בריבוע. לשמחתי, ה-68 בריבוע יפה. בוא נעביר את הדגפים. כאן יש לי 9 חלקי 25 V בריבוע ואני מוסיף לו עוד 1 V בריבוע. יוצא סך הכל 34 V בריבוע חלקי 25 פחות 2 כפול 3 זה 6 כפול 68 חלקי 5 V, וכל זה שווה ל-0.
יופי. 34 במקרה נכנס ב-68. נעביר קודם אגפים כדי שאנשים יהיו יותר נוח. יש לי ככה 34 V בריבוע חלקי 5, כפול 5, שווה ל-6 כפול 68, בואו נכתוב 34 כפול 2, כדי שיהיה יותר נעים, וכל זה חלקי 5, אז לא לשכוח את האות מה? עכשיו, מותר לי קודם כל לצמצם ב-V1. זאת אומרת שמותר לי לצמצם כי V הוא לא 0. ומותר לי לצמצם ב-34, ומותר לי לצמצם ב-5. בסך הכול אני מקבל V חלקי 5 שווה ל-12, ואז V שווה ל-6. לא יודע מה שאלו בתרגיל, אפשר לראות את זה בסדר. שאלו גם את ה... כן, לא, 60 קמ"ש, הם שאלו גם את המרחק. איזה מרחק דרך אגב הם שאלו? מ-N ל-P. אוקיי, אז צריך להציב את זה עכשיו. בואו נציב את זה. 68 בריבוע פחות 60 בריבוע תחת מה? שורש, וכל זה חלקי 60. שווה 68 פחות 60, 68 ועוד 60, כל זה תחת שורש, חלקי 60. 68 פחות 60 זה 8, 68 ועוד 60 זה 128, כל זה תחת שורש וכל זה חלקי מה? 60. אני מציב במקום הנכון, יצרתי פה בשעה בטעות. צריך להציב רק במונית, רק במרחק, זה קילומטר. אז בלי המכנה. אוקיי, אז כמה זה יוצא לנו 8 כפול 128? 8 כפול 128 תחת מה? שורש. יצרתי פה עם החלקי V, אני לא צריך את החלקי V. בואו נחשב את זה. נגנוב מפה 2, אז יהיה 8 כפול 2 כפול 64 תחת שורש. זה 16 כפול 64 תחת שורש. 16 זה 4 ו-8, זה 32 קילו. טוב, אז זה היה תרגיל 56, פתרנו אותו מכל הכיוונים. יכולים לתת כזה דבר, אבל לא ברמת הידע שיש לך בגדר. איזה עוד תרגיל אני יכול לעזור לכם? אז צריך להשתמש במשפט הקוסינוסים. 59. אין בעצם, 59, שלוש מכוניות יצאו מאותו מקום ובאותו כיוון. המכונית הראשונה נסעה במהירות של 60 קמ"ש. המכונית השנייה 75 קמ"ש. השלישית 100 קמ"ש. המכונית השנייה יצאה לדרך שעה אחרי המכונית הראשונה. כמה זמן אחרי יציאת המכונית השנייה צריכה המכונית השלישית לצאת לדרך כדי ששלוש המכוניות ייפגשו באותו מקום? טוב, בואו קודם כל נגדיר ככה. היא נוסעת עד הפגישה T שעות. המכונית השנייה, אמרו לנו שמה היא יוצאת? שעה אחרי. אז היא נוסעת עד הפגישה כמה? שעה. T פחות 1 שעות. המכונית הזאת, אני לא יודע כמה שעות היא יוצאת, בוא נקרא K שעות אחרי הראשונה. זה מה שהם שואלים, נכון הם שואלים, כמה זמן אחרי יציאת המכונית השנייה? הוא רוצה אחרי יציאת המכונית השנייה. אז K שעות אחרי השנייה. אז סך הכל היא נמצאת בדרך, היא מינוס 1 מינוס K שעות. אני יכול לך גם לעשות את זה מהמכונית הראשונה, אז לא לשכוח בסוף כמובן להוסיף אחד, כי הם שואלים מהמכונית השנייה. טוב, זהו, אלה הנתונים.
הדבר היחידי שאני יודע זה שהם רוצים שהם ייפגשו באותו מקום, אז הדרך שהם עושים... אותה דרך, סליחה. זה אותם לא התרגיל, רק נכתוב את המשוואות, 60T, פעם אחת הוא שווה ל... 75T מינוס 1, פעם שנייה הוא שווה ל... 100T מינוס 1 מינוס 1. יש פה שתי משוואות בשתי נעלמים, צריך אני כמובן לסתור אותם. זה התרגיל 59. אם יש שאלות, אני יכול להשוות גם את ה-75T מינוס 1, אין משמעות, מה שבא. אוקיי, זה היה 59, מה עוד אני יכול לעזור לכם? כן? T פחות 75T שווה למינוס 75, אז יוצא לי פה שמינוס 15T שווה למינוס 75T שווה 5. תציבי את ה-T, תציבי, אוקיי? יש? אוקיי, איזה עוד תרגיל? 60. שער 60. ממקום מסוים יצאו בו זמנית ובאותו כיוון שני רוכבי אופנוע. ממקום מסוים... ממקום מסוים יצאו שני רוכבי אופנוע באותו כיוון ובאותו הזמן. הראשון עשה מהירות 40 קמ"ש והשני עשה מהירות 50 קמ"ש. חצי שעה לאחר מכן יצא מאותו מקום ובאותו כיוון מכונית. אלה אופנועים, אופנוע ואופנוע, וחצי שעה מאוחר יותר יוצאת מכונית, נקרא לה גורם 3 בדרך, גם היא באותו כיוון. הסיקה לאחר זמן מה את רוכב האופנוע הראשון? השגה. שעה וחצי לאחר שהסיקה את רוכב הראשון, היא הסיקה גם את הרוכב השני. כלומר, מהנקודה הזאת עד לנקודה הזאת היא עושה עוד 1.5 מה? שעות, ושהיא משיגה גם את הרוכב השני. עד לכאן יש? אלה הנתונים שלה. אלה הנתונים שלה. לא חשוב לי מה הייתה מהירות המכונית, אז נקרא לה V. תגיד, אתה תכף באופנוע הראשון. כן. לא שזה גרתי לתרגיל, אבל אחרי המפגש, אני שעה וחצי, אתה רוצה קצת להאריך את זה? תסביר, אני לא, הוא לא פוגש אותו פה. לא פוגש אותו, מדבר על האופנוע. כאילו מבחינת הפרופורציות של היגיון, כאילו זה... לא, כאילו, אני אומר, יש את השעה וחצי, הוא פגש אותו, אוקיי? ואז לאחר שעה וחצי, הוא הגיע לשני. הראשון בזמן הזה גם עשה, לא? הראשון לא מעניין. אבל בגללי, צריך להבין. ודאי, ודאי, הוא ממשיך לנסוע. הוא ממשיך לנסוע. כן, אבל אתם לא יודעים מה קרה, הוא פגש אותו, הוא לא עצר, הוא עושה. הנתונים לגביו, מה שנקרא, הסתיימו, בסדר? טוב, בוא נגדיר לנו את הזמן הזה, T, רגע, T, זמן פגישה מכונית עם רוכב מי? ראשון. כמובן שזה צריך להגדיר בתרגיל, אם אתה לא מגדיר את זה, אז אף אחד לא יבין על מה אתה מדבר, אז זה דברים שצריך לעצור, להגדיר אותה, אם אתה מבחינה, תגדיר אותה ככה בגדול, שכולם יבינו על מה אתה מדבר. טוב, אני חושב שאני מסוגל כרגע לכתוב לפחות את המשוואה הראשונה, את המשוואה השנייה אתם תעזרו לי. תעזרו לי, איזה משוואה אפשר לכתוב? 40T, זה המרחק שהוא עשה את הפגישה? המכונית עשתה איזה מרחק של V? T מינוס T, אבל הם נפגשו, אז מה? אז זה שווה. אני צודק? אוקיי. כמה זמן
הוא פגש אותו, ושעה וחצי אחרי זה, אז כמה זמן היה בדרך המכונית השנייה עד ש... סליחה, האופנוע השני עד שהמכונית פגשה אותו? T+, מה? 1.5. נהדר. וכמה זמן היא הייתה בדרך עד שהיא פגשה? T+, מה? אז T+1. T+1.5, מינוס מה? חצי, אז כמה הייתה? T+1. טוב, נו, אם הם נפגשו, אז מה זה אומר? שהדרך שזאת עשתה, מה היא שווה? לדרך שזאת עשתה. ושוב פעם, שתי משוואות בשתי נעלמים, ניתחנו, מצאנו את מה שצריך. אם צריך לפתור, אני כמובן לפתור. אוקיי, האם יש עוד שאלות לבעיות תנועה? 59, אני יכול למחוק? 59 כבר אין את המשוואה שלי. זה 59, זה 60. טוב, אז זה, עכשיו ביקשתי 61, אני אעשה 61 גם. מכונית נסע מ-A ל-B במהירות של 60 קמ"ש. 60 קמ"ש. מכונית. כעבור שעתיים וחצי יצא לקראתה אוטובוס. האוטובוס יוצא שעתיים וחצי אחרי. במהירות של 80 קמ"ש. הם נפגשו והמשיכו כל אחד בדרכם. המכונית עברה את המרחק מנקודת הפגישה ל-B בשעה פחות מאשר האוטובוס עבר את המרחק מנקודת הפגישה ל-A. זאת אומרת, פה היא מצליחה להגיע שעה פחות מאשר הוא מגיע. טוב, בואו נגדיר. איזה נעלם אתם רוצים להגדיר? T עד הפגישה או מה? T הזמן עד הפגישה, זה מספק אתכם? אז בואו נגדיר T, הזמן מרגע יציאת המכונית. ועד הפגישה. לא. איזה מרחק הוא עשה? 60. הוא עשה מרחק של? והוא עשה מרחק של? 80 כפול T פחות 2.5. עכשיו, המרחק שהוא עשה עד הפגישה הוא עושה אחרי הפגישה, נכון? אז אחרי הפגישה הרכב נוסע את המרחק הזה במהירות שלו. האוטובוס נוסע את המרחק הזה במהירות שלו. היא נוסעת שעה אחת פחות. המכונית נוסעת שעה אחת פחות. אז אם אני אוסיף לשעה, תהיה הצדקה לסימון של תוקפות המשוואה. הלאה, מה עוד? איזה עוד תרגיל? זה היה תרגיל 61, איזה עוד צריך לעשות? 62. אני לא חושב שנעשה את 62, תתמודדו קצת עם... נסו לעשות שוב פעם לבד. מספיק לנו בעיות מילוליות. אני גם אמעיט קצת את העבודה. אני חושב שאתם יכולים להתמודד לבד, כן. הוא נסע חצי שעה פחות, משהו כזה עכשיו? כן. או שהוא יצא חצי שעה אחרי? טוב. עכשיו אנחנו עוברים ל... אוקיי.